נטפליקס הוציאו סדרה שהיא הכי מוצלחת, סדרה בת 9 פרקים, שהסדרה הזו היא לא סדרת טלוויזיה, היא מציאות חיים. משחקי הדיונון זו לא סדרה טלוויזיונית, זו מציאות עכשווית של עולם נאור, עולם רדוף ורודף. זו לא סדרה, זו מציאות. זה לא דרום קוריאה, זה עולם שלם שנת 2021 למניינם. נשים לא מתביישים. נותנים לילדים שלהם לראות איך 456 שחקנים משחקים במשחק של לשרוד, להישאר אחרון. במשחק הזה נרצחים, נטבחים, אחד דורק את השני כדי לשרוד. אחד רוצח את השני. אחד דוקר את השני. אחד מתחרה בשני. אחד מלשין על השני. אחד גומר את השני. אחד נותן סכין לחברו בגב כדי להישאר אחרון במשחק. מולי רבנו זה רק סדרה. קהל קדוש, אשקלון. משחקי הדיונון זו לא סדרה. זו מציאות בעולם כולו. מי שלמד הלכות סתם בשולחן ערוך יודע. אות, אסור שתיגע באות. אבל הספר תורה כולו בסדר. כן, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל יש פה מישהו שדחף מישהו. יש פה מישהו שנגע במישהו. יש פה מישהו שהפריע למישהו. יש פה מישהו שהציק למישהו. יש פה מישהו שדיבר על מישהו. והאות שנוגעת באות, כל התורה נפסלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה ראית חבר נוגע בחברים, יש דור שאחד יכול לגעת בחברו. אח באח, חבר בחבר, אדם באדם. דע לך שלא משנה כמה תורה יש לו, הוא פסול. אתם חושבים שזה לא משחקי הדיונון, זה המציאות שלנו? יש פה אנשים שמלכלכים אחד את השני, גומרים אחד את השני, רומסים אחד את השני, הורגים בפה אחד את השני, הורסים את הנפש אחד של השני, עושה לו פוסט בפייסבוק, מכפיש אותו, מתעלל בו, מתנכל לו. הוא ראה איזה תולעת קטנה בסלט וכל האוכל היה מדהים. הוא מצלם את זה, מעלה את זה, מפרסם את זה וגומר עובדים ומעסיק ועסק שלם. ואתה חושב שזה לא משחקי הדיונון? אתה חושב שהסדרה הזו היא רק סדרה, היא מציאות? בחור עוזר לבחורה, היא עובדת אצלו. הוא נותן לו, הוא מפרנס אותה. והיא באה ואומרת לו, דע לך שהעבודה פה מצילה אותי. העבודה פה זה הצלת חיים שלי, כי אני חייבת לסגור חובות ולעזור להורים. והוא מנצל את זה וכותב לה שאת מוצחנת בעיניי. ואם לא תזרמי איתי, אני אפטר אותך. ואתה חושב שזה לא משחקי הדיונון? אתה חושב שהסדרה הדרום קוריאנית זה לא מציאות ישראל 2021? חבר נותן לחבר צ'ק עם חיבוק, אומר לו כך, הצ'ק לא עוד חודשיים, תעזור לי, אני אחזיר לך. ושהוא פונה אליו בטלפון, אחי, אני צריך עזרה, אני גם מצב קשה. אז הוא אומר לו, מה, אתה לא מתבייש, אתה התקשרת לגבות אותי? מה, אני היית עבריין? מה, אני היית גובה? אתה לא מתבייש להתקשר אליי? עוד מילה אחת ואני גם אפתח עליך מה שאני יודע שיש בינינו. מה יש בינינו? מה, אתה לא זוכר מה עשינו לפני 4-5 שנים, 3 שנים ביחד? אתה לא זוכר? אתה לא זוכר איפה היינו ש... אתה לא זוכר? סיפרת לי אשתך שאתה נוסע לאומה, נסענו ליוון. היינו ברודוס, באורדוס. אתה לא זוכר מה עשינו ביחד, אני ואתה, אתה לא זוכר? אז הוא מסכן, הוא אומר לו, אחי, עזוב כמה 1,000 שקל, ויתרתי. זה לא משחקי הדיונון. זה לא הסדרה הטלוויזיונית,
המרושעת עם הרבה דם, רצח, והכל בשביל כסף. אנשים פה, מה אתם חושבים? שעושים את כל השטויות בעולם, לא מרוב שיש להם שפע? הרי מי אלה שאחראים לכל הולכים למות שם? זה אנשים שהם שעמם להם בחיים. בעלי עסקים עשירים, שאיבדו טעם בחיים מרוב שפע. מרוב שיש הכל, הם כבר לא יודעים מה לעשות. אז הם רוצים לראות דם. היום אתה רואה אנשים שעוברים גירושים, והיא הולכת טובעת אותו. היא הולכת מאיימת עליו ומשפילה אותו. הוא בא לו למות. זה לא משחקי הדיונון. זה לא מה שאמר הנביא, ולא שבעו איש בשר זרועו יאכלו. גבר, אשתו לא רוצה אותו יותר. היא לא מסוגלת יותר. אז הוא אומר לה עוד מילה אחת ושתיים. אם עוד פעם תגידי את המילה שאת לא רוצה יותר או לא אוהבת יותר, יש לי סרטון איתך ביחד, אני אפיץ אותו. תזהרי. זה לא לדרוך אחד על השני. זה לא לרמוס אחד את השני. זה לא לקרוע אחד את השני. רבותיי, מי שמדבר לשון הרע, מי שמוציא דיבה ושם רע, הוא אחד מהשחקנים בסדרה הכי מזעזעת שהייתה בכדור. מי שמאחל רע לחבר שלו, או מי שדוחף את חבר שלו לעשות עסקה כושלת, הוא אחד מהסדרה של משחקי הדיונון, הוא אחד מהשחקנים שם. מי שאומר לחבר שלו, או מדריך אותו, או מוליך אותו שולל, או דואג לאינטרס שלו, או מוכן להפיל אחר בשביל שהוא יקום, הוא מוכן לדרוס אחר כדי שהוא ילך, הוא מוכן להרוג אחר כדי שהוא יחיה, שלא יזדעזע מסדרת דרום קוריאנית, שיזדעזע ממה שהוא רואה סביבו. ישראל 2021, הסדרה האמיתית המציאותית של החיים, שאחד דורס אחד את השני, אחד דורס פה אחד את השני, אחד דורך פה אחד על השני, אחד פה רומס אחד את השני, אחד פה לא מכבד את השני, אחד פה לא משאיר שם טוב לחבר שלו, כי הוא קצת נפגע, כי קצת משהו לא התאים לו. אנשים פה בוגדים אחד בשני בשנייה. אנשים פה הורסים אחד את השני בשנייה. אנשים פה דורכים אחד על השני בשנייה. אנשים מזועזעים מה שהיה במירון. אני רוצה להגיד לכם שמירון ומשחקי הדיונון זה כאן. אנחנו דורכים אחד על השני. אנחנו רומסים אחד את השני. אנחנו מנסים לשלוט אחד על השני. אנחנו עובדים אחד על השני. אנחנו מתחמנים אחד את השני. אנחנו לא מפרגנים אחד לשני. אנחנו מנסים לשרוד כדי שאחר אולי ימות, אבל שאנחנו נחיה. כשאני רואה אנשים מזועזעים מהסדרה, אני אומר לו, תתעורר. אתה חי בסדרה הזו כבר שנים, והיא מציאות, היא לא סדרה טלוויזיונית. לצערי, הסדרה הזאת עורכת כמה שעות. המציאות שלנו זה שנים וימים. עד שמשיח צדקנו יגאל אותנו מהגועל נפש שאליו הגענו, שדורכים אחד על השני בשביל לשרוד בעצמנו. ואפילו בדרך הזו, מפילים את האנשים הכי חשובים. את אלה שנתנו לנו חיים. את אלה שהצילו אותנו. את אלה שהיו שם בשבילנו. את אלה שלעולם לא עזבו אותנו. את אלה שלעולם לא הפנו לנו גב. את אלה שהיו נאמנים לנו. זרקנו אותם ביום אחד. השמיעיני את קולך כי קולך ערב. אומר הרב הקדוש, מה זה השמיעיני את קולך כי קולך ערב? אתה רוצה שהקול שלך יישמע, תתחיל להיות ערב לחבר שלך. תתחיל לשמוע אותו, לעזור לו. תפסיק לדרוך עליו ולרמוס אותו ולאחל לו רע. אומר הקדוש ברוך הוא, כל המתפלל על חברו, אומרת הגמרא נענה תחילה. אומר הרב הקדוש, הרב הקודש קודשים בעל חובת הלבבות. רבנו בכי אומר, עיקר עבודת האדם בעולם שמתפלל על חברו. אם אתה יודע שאתה צריך עזרה וישועה, בקש ישועה על חברך שתהיה גם לך. ואם חבר שלך נושע, מיד שמח בשמחתו כבשמחתך.
בשפה שלנו, חבר שלי סגר את החובות, אני מדליק מנגל. יש. אבא, מה קרה? השתגעת? לא. אז מה קרה? פלוני סגר חובות, ברוך השם. מזה אתה שמח? ברור. אבא, מה קרה? לאן יוצאים? למסעדה. למה? ראיתם חבר שלנו קנה שברולט חדשה. ראיתם? ולשתו קנה אאודי. נו אז, השתבח שמו לעד, האוטו יותר לא ייתקע להם, וגם בבוקר יניע להם. אז מה, אבא, מה עושים? על האש? מסעדה, למה? שמחים שטוב לו. אומר והמגדל ילדיו לשמוח בשמחת חבריו או חבריהם, מגדל ילדיו לטוב. מי שמגדל ילדים לשמוח בשמחה של אחר, מגדל אותם לראות שהכל טוב. צריכים שלכולם יהיה טוב, גם לנו יהיה טוב. אבל המגדל ילדיו לתחרות, להישרדות. אומר הקדוש ברוך הוא, מגדלם לטינוף. היום יש תוכנית לקראת הישרדות. התכווצו אנשים שהמחנה המשותף להם זה פסולת של בני אדם. בוגדים, נואפים, מלוכלכים, פה גדול, אוהבים ללכלך, לדרוס, והם נקראים הישרדות. איך הם שורדים? על זה שהם מלכלכים אחד על השני, מדיחים אחד את השני, מעיפים אחד את השני, אחד הורס את השני. אני אומר, למה אתה רואה משחקי הדיונון? תראה הישרדות, ותבין מה נהיה העולם. ומי צריך לשרדות שאתה רואה מה קורה בחיים? היום כולם בגדר של שורדים. אבל השורד האמיתי זה מי שנאמן לחברים שלו, נאמן לאנשים שלו. אל מלך נאמן. היה כזה משה רבנו, שעליו נאמר בכל ביתי נאמנו. משה רבנו היה שורד אמיתי. משה רבנו ראה טוב אצל אחרים. משה רבנו היה קודש קודשים. רבותיי, בדור שלנו צריך הרבה יראת שמיים. אבל לפני כיפה וזקן, ולפני הכל, צריך לדעת. אתה רוצה להיות יהודי? אתה רוצה להיות השורד האחרון בקודש? תלמד אמונה. תלמד אהבה. תלמד להעריך, תלמד לתת, תלמד לפרגן, תלמד להיות בן אדם, תלמד לעשות, תלמד לדאוג, תלמד להיות שם, והכי חשוב, תלמד להיות נאמן. כי בהישרדות אין נאמנים. משחקי הדיונון לא היה אחד נאמן. אפילו ההוא שזכה, הבנתי. בסוף עבד על הסבא הזה, שהסבא הזה הוא מי שיצר את כל התוכנית. שכן שלך בנה יחידה דיור בחוץ. עד התקשר לעירייה, היא המלשין. איך התחת מלשין? כל הבית שלו בלי אישורים. מלשין! שכן שלך בנה יחידה. תשמח, ברוך השם, לבת שלו יש יחידה דיור. הוא לא צריך להזכיר, ב-4,000 שקל בחוץ. חסר את ה-50,000 לבת שלו. הולך מתלונן עליו. מלשין. יהודי שיש לו עין רעה, הוא לא יהודי. נובל שכמוך, דרום קוריאני. מה אני רוצה אחרי השיעור הזה? שלא נהפוך להיות דרום קוריאנים. לא סתם דם וצהוב, לא סתם זה אדום וצהוב. אדום זה דם, צהוב זה רכילות. שתיהם ביחד צבעים של אש. מי שמתעסק בדמים, בין בלשון הרע, בין בנשים, בין בחוטא בעיניים, חוטא בלשון שכולו דם, בין מי שמתעסק ברכילות צהוב, הישרדות וכל מיני תוכניות, הוא בעצם מביא אש בתוך הבית שלו, כי אדום וצהוב זה צבעים של אש. תוציאו את האש מהבית, תוציאו את האש מהלב, תוציאו את האש מהחיים, שהפסוק בסוף הדורות לא יעלנו. ועליו נאמר, ולא שבעו איש בשר זרועו, יאכלו. אל תאכלו אחד את השני. תחמיאו אחד לשני. תצילו אחד את השני. תעזרו אחד לשני. תפרגנו אחד לשני. אם נלכלכו על חבר שלך, תגן עליו. איך אמרתי פעם למישהו? אני מכיר את מי שאתה מדבר עליו.
רוצה הצעה שלי? אם יגידו לך משהו רע על מי שדיברנו, אל תשקר, תגיד את האמת עליו. האמת עליו תהיה הגנה הכי טובה. פשוט תגנו אחד על השני. יש כאלה משקרים כדי להגן על חבר שלהם. ויש כאלה פשוט תגיד את האמת עליי, תגן עליי, אבל תגן עליי. מה אני מבקש בשיעור הזה? שתגנו אחד על השני. שתהיו שם כתף אחד לשני. שתהיו שם אוזן שומעת אחד את השני. שאתה מציע לי משהו, אין לך אינטרס. שאתה מבקש ממני משהו, אין לך אינטרס. רוצים להיות חברים אוהבים, זוג אוהבים, אחים אוהבים, הורים וילדים אוהבים. קבלו על עצמכם. בתנאי אחד שאנחנו עושים טוב אחד לשני. לא עושים טוב אחד לשני, בוא לא נפגש. יש לך בעיה עם אח שלך בשולחן בערב שבת, אל תיפגש איתו. עדיף רחוק, יהיה מתוק, מאשר קרוב ומר. תפסיקו לריב. תעשו שלום. ויותר מזה, תצילו אחרים. אנחנו דור של חבלים. חבלי לידה כחבלי, אומר הקדוש ברוך הוא. החבל בין האמא לבן הוא מה שנותן לו לחיות. אתה רוצה שאחרים יחיו? זרוק להם חבל. אבל יש שתי סוגי אנשים. שני סוגי אנשים שזורקים חבלים. יש את זה שרואה שחבר שלו צריך עזרה, אז הוא מוכר לו סמים. ושחבר שלו צריך הלוואה, הוא נותן לו בריבית. ושחבר שלו צריך עצה, הוא נותן לו עצה רעה, כדי שהוא ינצל והוא ייפול. זה חבל תלייה. אבל יש עוד סוג אחד של אנשים שזורקים חבלים. שרואים אותך עוד שנייה טובע בים. זורקים לך חבל ומרימים אותך בחזרה לחוף מבטחים. מי שרוצה להיות ולנצל מחבלי משיח, שיזרוק חבל להצלה. אחרת אם יזרוק חבל לתלייה, מי שתולה, נתלה. שלא יתלו אותנו. אני מבקש ממכם, קחו לעצמכם את השיעור הזה לכל החיים. מי שראה את הסדרה המטונפת הזו, לפחות עכשיו הבין למה היא קיימת ומאיפה היא נשאבת. היא נשאבת ממציאות חיים, לא רק בדרום קוריאה, אלא בעולם כולו. עולם מטונף, עולם אכזר, אנשים שהפכו את העולם למלוכלך ומר מאוד. קחו את השיעור הזה, קחו אותו לצד החיובי, שמהיום אני לא דורס, אני לא דורך, אני לא רומס, אני לא גומר אחרים. אני לא גורם להם להתלות על חבל, אלא נזרוק להם חבל הצלה שהם צריכים אותי. ובזה שנבדה אחרים מייסורם, ונעזור לאחרים ונהיה תקוותם, ככה הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו, ויקל אותנו מהגועל נפש שאליו הגענו.